שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 לינואר 2016, יום שני. אז ככה, הירח היום בדלי, עושה זווית של 145 מעלות לדרקונים וליופיטר. מה שזה עושה, זה קודם כל, תזכרו, האנרגיה האורנית, הדלאית, היא אנרגיה לא כל כך יציבה, היא אנרגיה קצת טמפרמנטית וחסרת סבלנות, והזווית הזאת של ה-145 יכולה מאוד לעורר את זה ולהגביר את זה. כלומר, אנחנו מגיעים ליום שיכול להיות בו איזשהו שקט מתוח, איזושהי תחושה קלה של חוסר סיפוק, ויכול להתעצבן או להתמרמר קצת על זה שאנחנו עסוקים בעבודה ולא במשחק. לא נורא, אפשר לחיות עם זה, תעריכו את מה שאתם עושים, זאת ההצעה שלי אליכם היום. אנחנו צריכים לזכור שבימים האלה יש גם זווית של 150 מעלות, בין סרס, כוכב הטיפוח והשפע, לבין יופיטר והצירים. עכשיו, זה יכול, או... מצד אחד, לסייע לנו להעריך ולמצוא נחמה במה שיש לנו, ליהנות מהדברים הקטנים או לחילופין לקחת אותנו לתחושה של החמצה, של תסכול, על זה שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו יותר. אז השאלה שלי אליכם היום זה לאיזה כיוון אתם בוחרים לקחת את זה. בערב, יש לנו בערך בשמונה בערב, שזה בערך שעה אחת בצהריים בחוף המזרחי בארצות הברית, זווית משושה לשבתאי ואז לוונוס, זה אחלה יום להמשיך לעבוד מאוחר, ליהנות מהזוויות האלה ולהשיג יעילות והתקדמות בעבודה ואפילו להביא הביתה את הדינרוס. אז זה ערב מצוין לעבודה, ערב מצוין להכנסות, וגם אם לא, זה יכול להיות פשוט ערב כיפי עם השישית הזאת לוונוס, לעשות פה דברים שאתם אוהבים, אנשים שאתם אוהבים. תהנו, הכי חשוב, ותהנו ממה שיש. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.